כ-15 שנה חלפו מאז לכתו של יוסי בנאי, האחד והיחיד, שכמו מטאור בוער חלף בחיינו, משאיר אחריו שובל של אור שמאיר עד היום. השבוע היה יום הפטירה שלו, והשבוע יצא לאור אלבום מיוחד מאוד, מקסים ממש, פס הקול של הסרט הנהדר להאיר את יוסי, שעשו קובי פארג' ומוריס בן מיור. בקרזת הסרט יוסי מצולם ליד מיקרופון של רדיו, מעשן סיגריה. את התמונה הזאת צילם נינו הרמן, שהיה חבר טוב של אחי אליהו. אלי ואני היינו באים הרבה אז לאולפן, אולפן הרדיו בקריה, לראות את דוד יוסי בפעולה, והוא שידר בדיוק בשעה הזאת שאני משדר עכשיו, יום שישי בצהריים, המפיקה הייתה דליה גוטמן. אז פעם אחת נינו הצטרף אלינו וצילם את התמונה הזאת שהפכה עם השנים למיתולוגית. את הפסקול של הסרט שקטע ממנו אנחנו שומעים ברקע הלחין יונתן בר גיורא, מי שאיבד והפיק מוזיקלית את שלושת אלבומי האולפן האחרונים של יוסי. ויונתן בר גיורא אומר שהמוזיקה לסרט הזה שונה מכל המוזיקות שכתב לסרטים אחרים. הוא אומר משהו באופי הרחב, הנשימה והפיוט של העבודה שעשו בן מיור ופרג' השאירה לי מקום למנגינות מורכבות ומתפתחות. אני רואה באלבום הזה את האלבום הרביעי שאני עושה עם יוסי, עם הקריינות בקולו החד פעמי, העמוק, החם והחכם של המאסטרו. כך יונתן בר גיורא.